הנה ההצהרה של ראש הממשלה נתניהו, הנה. את עסקת הגז הגדולה בתולדות ישראל. היקף העסקה עומד על 112 מיליארד שקלים. מתוך זה, 58 מיליארד שקלים ייכנסו לקופת המדינה. אני רוצה להראות לכם במה מדובר. תסתכלו על הגרף הזה, זה במיליארדי שקלים. בהתחלה, ב4 שנים הראשונות, אנחנו מקבלים 0.5 מיליארד שקל בערך לקופת המדינה, וכאן החברות משקיעות סכומי עתק בפיתוח תשתיות. הם מרחיבים את הצינור, עושים דברים רבים אחרים, ואחר כך זה מתחיל לעלות. וזה מגיע, תוך כמה שנים, ל6 מיליארד שקלים כל שנה לקופת המדינה. הכסף הזה יחזק את החינוך, את הבריאות, את התשתיות, את הביטחון, את העתיד של הדורות הבאים. העסקה הזאת היא עם חברת שברון האמריקנית, יש לה שותפות ישראליות, והן יספקו גז למצרים. אני השארתי את העסקה, לאחר שהבטחתי את האינטרסים הביטחוניים וחיוניים אחרים שלנו, ולא אפרט את כולם כאן. העסקה הזאת מאוד מחזקת את מעמדה של ישראל כמעצמת אנרגיה אזורית, והיא תורמת ליציבות באזורנו. היא מעודדת חברות אחרות להשקיע בחיפוש גז במים הכלכליים של ישראל, ימצאו עוד גז. אבל לפני הכל, העסקה הזאת מחייבת את החברות למכור גז במחיר טוב לכם, אזרחי ישראל. ואני רוצה להזכיר לכם, היו כאן בינינו כאלה שהתנגדו בחירוף נפש להוצאת הגז מהמים, היו כתבות בטלוויזיה וכתבות בעיתונים והפגנות אינסופיות. הם אמרו שאנחנו נהרוס את כלכלת ישראל. היום ברור שהוצאת הגז מעמקי הים הביאה ברכה ענקית למדינת ישראל. זה אגב אחת הסיבות שהכלכלה שלנו דורגה במקום השלישי ככלכלות הטובות ביותר בעולם. היום ברור לכולם שההתעקשות שלי ושל שר האוצר דאז, יובל שטייניץ, ההתעקשות שלנו להוציא את הגז הוכיחה את עצמה מעבר לכל הציפיות. ואני מבטיח לכם, כך יהיה גם בעסקה הזו. אני מבקש להודות לך, שר האנרגיה אלי כהן. אתה התעקשת, נלחמת במשא ומתן מאוד מייגע ומאוד תקיף מצידנו, ואני רוצה להודות גם לצוות שלך, לכל מי שתרם את חלקו להצלחת העסקה הזאת. היום אנחנו בנר הרביעי של חנוכה, וביום הזה הבאנו פח שמן נוסף לעם ישראל. אבל הפעם, הלהבה תיבר לא רק ל8 ימים, אלא לעשרות שנים קדימה. חג אורים שמח, אזרחי ישראל.